אז קודם כל, לפני שאני מתחיל, אני התגעגעתי אליכם ואתם התגעגעתם אליי. ועם כל האהבה הזאת שהצטרבה בינינו, בואו נדבר על שנאת חינם. בואו נדבר בזה, שנאת חינם זה מה שיש לכולנו. ימנים שונאים שמאלנים, טבעונים שונאים בני אדם, חיות שונאות טבעונים, וכולנו שונאים את הפועל. עכשיו, ברור לנו ששנאת חינם זה משהו רע, אבל זה כיפח ושרמוטה, כי בכל מקרה, שנאת חינם זה כמו מקדונלדס, לא בריא, מוביל להתקפי לב, אבל כולנו מכורים לחרא הזה. כל כך קל לשנוא, שאתה אפילו לא צריך סיבה. אחי, למה אתה שונא את דור? לא יודע, אבל כיף לי. עכשיו, אנשים מדברים איתי על אהבת חינם. אין דבר כזה אהבה בחינם. אתה החמאת למישהו והכפוי טובה להחזיר לך בחזרה? עומדות רק שתי אפשרויות על הפרק, או לבנת חבלה מתחת לאוטו, או החמאה בריבית, מה שהוא מבין לנכון. עכשיו, אתם מרימים עליי גבה ואומרים, מה זאת אומרת, אחי? אני בן אדם טוב? אין בלבי שנאת חינם. אין בלבך שנאת חינם? ראשון בבוקר יש פקקים, מישהו בטעות נושם לכיוון שלך, אתה לא מאחל לו תרי"ג מחלות? חבר'ה, זה בסדר להוציא קצת קיטור, להתלונן בסטטוסים מצייצים כמו טבעוני שבא לקצביה ולא מכרו לו טופו. הכל בסדר, אבל לא להגזים. תראו מה זה עשה לנו, החריב בית מקדש, רצח לנו ראש ממשלה, והשאיר באוויר עדיין את פאקינג סברי מרנן. אז חברים, אני שונא לאהוב אתכם, צ'או.